אתם יודעים למי אני מכין מארז? למי? אתם לא תאמינו מי הגיע אליי עד לפה, אתם לא תאמינו. אתם מכירים את הדי-ג'יי בלק קופי? אני לא מכיר. מדרום אפריקה, בא אליי, דפק לי ניגונים, טיק טק, טיק טיק. עכשיו, הוא שיגע אותי, המוזיקה גם ככה משגעת אותי, אז אני אגיד לכם, בגלל שאני משוגע, ובגלל שהוא משוגע ושיגע אותי, ואין מוזיקה כזאת, אני רוצה להגיד לכם מה הולך לקרות. אתם רואים? אני הולך למכור לכם היום ככה. אתם רואים? סטייק ארגנטינאי, בדיוק כמו שאני הולך להביא לו. אתם רואים? אני רוצה שתראו. רק ב-149.90. אתם שומעים מה אני אומר לכם? ארגנטינה חלק, רק ב-149.90. אתם שומעים? גם את הסינטה הזאת, ארגנטינאי, רק ב-175. אתם שומעים מה אני אומר לכם? הוא בא לפה, אני מכין לו מארז, אין דברים כאלה. אם הוא לא יוצא בהליכת ירח, אל תקראו לי קובי. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. פאק, אני אראה לכם מה אני הולך להביא לכם. אני אראה לכם. אתם רואים מה זה? גם את הספק. הוא בא אלינו במיוחד, הוא רוצה לאכול אוכל טוב. רגע, איפה הוא? אתה תראה להם אותו. אני אראה להם אותו, שהוא בא לקחת את השקיות, אם הוא לא ידפוק להם ריקוד, אל תקראו לי קובי. הופ, זה בשבילו. אתם רואים את זה? הבאתי לו ספק במיוחד בשבילו. תקשיבו טוב. הם בדרום אפריקה אוכלים זברות. הוא הגיע אלינו, אנחנו כשרים, לא מכירים לא זברה, לא ג'ירפה, לא שום דבר. אנחנו בשר חלק, כשר. אתם מבינים? אז אני מביא לו נתחים שיחשוב שהוא נמצא בדרום אפריקה. הבנתם? רק חלק, כשר. אם הוא לא ירקוד ועשה הליכת ירח, לי לא קוראים קובי. אתם רואים? 149.90 אנגוס ארגנטינאי, בשר חלק. סינטה, 175 שקל, ארגנטינה. שימו לב, אני רוצה להראות לכם מה זה שיוש, אין דברים כאלה. שימו לב. מה? איזה נתח. שימו לב מה זה סינטה. אימא'לה איזה סינטה זאת. אימא'לה איזה סינטה זאת. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. עכשיו בזה הרגע, הוא צריך להיכנס אלינו. הוא צריך להגיע אלינו. אם תראו, אחרי זה אני אראה לכם אותו, מגיע עם השקיות ומברך אתכם ונותן לכם לוקיישן למסיבה הבאה. אתם רואים מה אני אומר לכם? יקינטון, 14, כפר יונה, אוהב אתכם, חולה עליכם. אבא, תודה, אבא. אבא, תודה.